אסטרטגיות השיווק הלוהטות ביותר הם ה-influencer marketing. זה שיווק בעצם דרך מובילי דעה, מה שנקרא משפיענים. אז אם לפני כ-5 שנים איש לא ידע במה מדובר, הרי שהיום כבר ניתן לראות כי קמה לה תעשייה של ממש. מדובר בהתגלגלות של תפקיד הפרזנטור סלבריטאי שהיה משתתף בפרסומות לטלוויזיה או על גבי מודעה בעיתון תמורת סכום מפולפל של כסף, כאשר המפרסם היה מקווה שתהיה לכך השפעה חיובית ישירה על המחירות שלו מבלי יכולת אמיתית למדוד את ההחזר על ההשקעה שלו. כיום, כאשר מפרסם מעוניין לגייס עליו משפיען, הכל מדיד. הוא יכול לראות את מספר העוקבים, לשתול אצלו רכיב שידווח בדיוק על מספר הגולשים שנכנסו לאתר של המפרסם, הודות לציוץ של אותו משפיען, ולבצע הערכת עומק של רמת ההמרה בעקבות הקמפיין. אסתי לאודר, ענקית הקוסמטיקה האמריקאית, ביצעה לאחרונה מהלך של שיווק דרך משפיענים שחושף את עולם הפרזנטורים הישן לעומת החדש, זה של המשפיענים. מזה שנים שהפנים של החברה הוותיקה שקיימת מאז 1946 הן אלו של ויקטוריה בקהם, המתאימה לתדמית היוקרתית, בוגרת ומחויטת שהחברה מתהדרת בה. אלא שכשהחליטו באסתי לאודר להקים תת מותג צעיר יותר, השכילו מנהלי המותג של החברה לפנות לקנדל ג'אנר. לה יש מעל 75 מיליון עוקבים באינסטגרם, 75 מיליון. הם הקימו יחד קו איפור צעיר ועכשווי, אותו ג'אנר מפרסמת מדי פעם בחשבון האינסטגרם שלה. עכשיו, החיבור הזה היה הצלחה מסחרת לשני הצדדים. תקשיבו טוב. ג'אנר משקיעה בפוסטים על אסתי לאודר רק 3% מכלל הפוסטים שלה, ואלו מהווים 63% מכלל האנגייג'מנט של אסתי לאודר ברשת החברתית. אבל מה הבעיה שעולה מכך? הבעיה הייתה שכאשר ג'אנר רצתה חופש של שבוע מאינסטגרם, מותר לה סך הכל, בבת אחת נעלמו רוב פעילויות הרשת של אסתי לאודר. כך שכמו כל זוגיות, כדאי להיכנס אליה עם עיניים. כוחות. אז השאלה היא האם ישנה התעוררות בארץ בתחום השיווק דרך משפיענים וכיצד אנחנו יכולים לנצל את זמן התגובה וההסתגלות של המתחרים הגדולים ממגמה ישנה למגמה חדשה. אז קודם כל אני חושב שבאמת יש היום הזדמנות לבעלי עסקים הקטנים שהם יותר גמישים והם יותר זריזים. אני חושב שהעולם האינטרנט ובטח העולם הרשתות החברתיות פתח והופך כל אחד מאיתנו כעסק קטן לסוג של, יש לו יכול ליצור עצמו תחנת שידור של עצמו, רדיו, טלוויזיה, כל דבר אחר, הוא לא תלוי בחסדיהם של הגדולים וזה גם לא צריך תקציבי ענק. זה מצד אחד. מצד שני, אני חושב שגם כל הידוענים או סלבים נקרא להם, הם גם הרבה יותר זמינים. אפשר להגיע אליהם יחסית בקלות. ואני חושב שבאמת אפשר דרך זה, כל בעל עסק יכול לשאול את עצמו, אוקיי, איך אני יכול את המוצר או את השירות שלי בעצם להציע לידוען כזה או אחר, ואת יודעת, זה לא תמיד צריך לבוא עם איזושהי ציפייה מאוד ברורה, אני אתן לך את זה, תתן לי את זה, אבל הרבה פעמים הם שמחים לפרגן, מי לא אוהב לקבל מתנות, נכון? הם שמחים לפרגן, ואני חושב שבצורה כזאת שהיא בדרך כלל לא עולה לנו יותר מדי כסף מלתת, את יודעת, אני למשל את הספרים שלי שולח או נותן מתנה להרבה מאוד כאלה, אתה אף פעם לא יכול לדעת מאיפה זה מגיע לך, ופתאום אתה רואה איזשהו יזכור בעיתון כאן, תמונה שם, פוסט בפייסבוק פה, וזה הדבר הזה, הוא תמיד יכול לעבוד בצורה כזו או אחרת. ואני חושב שקודם כל בדבר הזה זה בהחלט הזדמנות לעסקים קטנים. ודבר שני שאני יכול להגיד על זה, זה בוא, יש לך פה גם הזדמנות להפוך את עצמך לסלב. מעניין, כבר מעניין, דבר אליי. זאת אומרת, כי אני חושב בגלל שבאמת, נקרא לזה רשתות השידורים בידינו, אז כל אחד יכול בעצם לפרסם את עצמו ולקדם את עצמו וליצור הרבה תוכן פעילות ברשת חברתית שהופכת את עצמו כמו לסלב, כמו שהזכרת את אותה ז'אנר שיש לה 75 מיליון עוקבים, היא התחילה מאיפשהו, כן? והיא יצרה את עצמה, הפכה את עצמה לסלבריטאית. אני חושב שזה בעצם היום אנחנו בעולם שבעצם כמעט כל ההזדמנויות שוות, וכל אחד יכול לעשות את זה עבור עצמו. תקופה מרתקת אנחנו לגמרי, חיים בה. לגמרי, לגמרי. מעניין. האמת שקיבלנו עכשיו שאלת פייסבוק שקשורה למיתוג של אדם כעסק. באמת אולי שווה גם לשאול את קנדל ג'אנר על העניין הזה. השאלה היא כזו. היי ערן, ברוך הבא חזרה מנפאל, ברוך הבא. טיילת שם שנה ובטח עברת הרבה. איך השפיע המסע האישי שלך על המסע העסקי שלך? אוקיי. היו קודם כל הרבה השפעות של המסע, הרבה רבדים בחיים, אבל אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הרובד העסקי, אני חושב שאחד הדברים שברמה, גם אישית קודם כל אני קלטתי שאנחנו עוברים בחיים שלנו כל מיני דברים כדי לצבור כל מיני דברים, זה כסף, רכוש, סטטוס, מעמד וכן הלאה. אני חושב שהרבה יותר משמעותי בדיעבד זה החוויות שאנחנו צוברים מכל דבר אחר. אם אני משליך את זה רגע על העניין העסקי, אז אני חושב שהחוויה שאנחנו מעניקים ללקוחות שלנו היא אחד הדברים שהם הכי יקחו והם הכי יזכרו.
והחוויה היא בהרבה מאוד מישורים, זה לא רק בהענקה של השירות או המוצר, זה עוד בתהליך לפני, איך הם פוגשים אותך בפעם הראשונה, אם זה באתר האינטרנט שלך, זה סוג של חוויה, אם זה במדיה חברתית, בשיחת הטלפון שעונים להם, כמובן במוצר עצמו שמקבלים, כן, אם תסתכלו על מה שאפל עשו למשל עם המארזים של של האייפונים הראשונים, שהיית פותח פתאום קופסה כזאת איכותית, היום הרבה כבר מחכים אותם ויודעים ליצור את החוויה דרך האריזה. זאת אומרת, אני חושב שהחוויה שאנחנו מעניקים היא מאוד מאוד משמעותית, וזה אחד הדברים שאני חושב שלקוחות הכי זוכרים והכי מתחברים אליו. מאוד ממליץ בהקשר הזה לעקוב קצת על חברה שנקראת זאפוס, מי שמכיר, שמוכרים נעליים. הם שמו לעצמם כחברה את הערך המוביל שלהם, שזה ליצור חוויית לקוח. בזה הם מתמקדים, זאת אומרת, הנעליים זה על הדרך, אבל בזה הם מתמקדים, הם נותנים שירות לקוחות אולי כנראה הכי טוב בעולם, וזה באמת הביא אותם לשיאים מדהימים. זאת אומרת שחוויה היא שם המשחק גם בחיים האישיים וגם בחיים העסקיים. לגמרי.